¿Van a ver, se habla castellano o no? Ya, hebreo, hebreo. Ve de chicota yo. Asalto. Jamón. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo me acuerdo de vos en la despedida que hicimos en el Yatlo cuando vos te fuiste a Estados Unidos. Ah, sí. De mi visión en Yatlo. אני לא יודעת אם לא מבין, לא מבין.
השולחנות הגיע עוד המון. חברים שלה, אבל... קלה? Okay.
אני מגיע שהיינו אנחנו זה. הרבה נחת, הרבה נחת. שולחן. מזל טוב. תודה רבה.
גבירותיי ורבותיי, ערב טוב לכם וברוכים הבאים לעולמי חנן דקל באור יהודה. עם מחיאות הכפיים שלכם אני מתכבד להזמין את ההורים המאושרים, את אתי ודני, תנו להם מחיאות כפיים, כולם ללא יוצא מן הכלל, בבקשה. אוקיי, גבירותיי ורבותיי, יש לכם יופי של מצב רוח, אבל זה לא מחיאות כפיים כדי לקבל את רועי ושלי. תנו להם מחיאות כפיים, כולם ללא יוצא מן הכלל, בבקשה. כן, חברים וחברות, אנחנו נבקש מכל האורחים, מכל החברים, בבקשה, כוס מזוגה ביד ימין גבוה לכיוון ההורים המאושרים, לכיוון שלי ורועי, בבקשה, כולם בבקשה, כוס מזוגה. עוד חברים, עוד אורחים, בבקשה, כוס מזוגה. ומכאן, חברים וחברות, בשם עולמי חנן דקל באור יהודה, צוות הצילום של סטודיו סטייל ואנוכי, אריק ממבו, אנחנו נאחל לשלי ורועי, דרך צלחה עד 120. אורחים יקרים, פעם אחת מכולם, רוצים לשמוע לחיים. לחיים! לחיים, גבירותיי ורבותיי, ערב טוב ומזל טוב. אנחנו מכאן, אורחים יקרים, רוצים להזמין את כולם, וזה הזמן. יד אוחזת יד, מעגל גדול של אורה, עם ההורים, עם שלי ורועי, בבקשה. עוד חברים, עוד אורחים, כולם מוזמנים. ואלה הידיים, עוד לא בליתי כבר, עוד לא מצאתי מים, באמצע המדבר, עוד לא ציירתי פרח, עוד לא גיליתי איך, תוביל אותי הדרך, אולן אני הולך. היי, עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. היי, עוד לא אמרתי די, ואם לא, אם לא עכשיו ומתי. עוד לא שתלתי דשא, עוד לא הקמתי עיר, עוד לא מצאתי קרן על כל גבעות העיר, עוד לא הכל עשיתי ממש במו ידיי, עוד לא הכל ניסיתי, עוד לא אהבתי די. והשמש על פניי, עוד לא אמרתי די, ואם לא, אם לא עכשיו.
אתם ידיים למעלה גבוה, מחיאות כפיים, מה סבוע? שאפתם מים בססון, ממעיניה ישוע. שאפתם מים בססון, ממעיניה ישוע. מים, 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 או מים בססון. מים, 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 או מים בססון. ומעגלים סובב סובב. אוקיי, חברים וחברות, בנו נוסעת מצב רוח, אני רוצה את האמא אתי במרכז, ידיים למעלה גבוה, בבקשה. דרך הצבע ההגה בין ידיים, זה הזמן. הכביש רחב והוא נוסע בלעדיים. אני גמרתי לדבר על מה ומי, לא נשאר לי שום דבר חוץ מעצמי. על השולחן את מגישה עוד מתוקים, עוד רקדנים, עוד חברים. הדיבורים של הילדות כבר רחוקים, גם הגיטרה מתביישת לדבר, ולא נשאר לי אף אחד שיסדר. יוצא מזה לאט, יוצא בטוח, נתתי לא מעט, הכל פתוח. יוצא מזה כעת, אבל מתגעגע, הלב אולי בועט, כי הוא תמיד יודע. הוא לא מכיר עוד כפיים לדני, ידיים למעלה גבוה. החיוך של אחותי שוב משגע, והריקוד איתך היה כל כך סוער. פעם ואת אמרת אתה נוגע, אני נוסע מקווה לא לאחר. אני חוזר שוב אל העיר וכבר שומע שאת רוקדת עם אחר וזה כואב. אני רציתי לך לטוף את הירח, בחלומות שלי בניתי לנו כן. חיבוק ילדון, נשיקה וכתובר, כל צחוקך אני שומע, כבר מתגעגע. ילדון, נשיקה וכתובר, כל צחוקך אני שומע, כבר מתגעגע. בקולי אצא בשיר למדבר, איך אצא ימים אלך בנחר. המלא קדים במים זקים, בערבות סימונך אלף קדים. בסנסליבה, סנסליבה, עדיין לא רואים את מחיאות הכפיים שלכם. זה שלי ורואי גבוה. את היית לי סם אדם, את היית לי אור מוגן, את היית לי הדבר, את היית לי השונה. את היית לי בתפילה, את היית לי בחל, את היית בכל מילה, את היית לי חום בלב. בקולי אצל בשיר למדבר, ראש התורן בסירות הדייגים ומעל שפים חגים בחלון שם נערה עצבניה.
יצא לדרך, לא חזר עם בוא הערב, לאיתך על מחיברת, עיר נשימת האוצרת. נמלך, נשק לך מעלך, נמלך, את יפה כל כך. נמלך, נשק לך מעלך, עדיין לא רואים את הידיים למעלה גבוה, מה צברו לה? רק שמור לי עליה, על המלא עיניה, רק שמור לי עליה, יש פה מקום בלב, רק שמור לי עליה.
הריקודים. ולא מחיאות כפיים לרועי, חברים וחברות, מה צבוע? אוקיי, גבירותיי ורבותיי, מגיע להם מחיאות כפיים גם לשלי וגם לרועי. מכאן, גבירותיי ורבותיי, אתם מוזמנים אל השולחנות שיהיה לכם בתיאבון, מגישים לכם את מנת הביניים. מתכבדים להזמין את אוקיי, שימו להם גבירותיים ורבותיי, לנר הראשון עם מחיאות הכפיים שלכם, אני מתכבד להזמין את הסבתא יוחה ואת הסבא יהודה, תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה. נאחל לסבא והסבתא בריאות, אריכות ימים עד 120. מגיע להם מחיאות כפיים, גבירותיי ורבותיי. ומכאן חברים וחברות מדלגים לנר הבא והוא הנר השני עם מחיאות הכפיים שלכם. אני מתכבד להזמין את הסבתא דליה ואת הסבא עזרא, תנו להם מחיאות כפיים. שלכם לסבתא דליה ולסבא עזרא, גם להם אנחנו נאחל לבריאות ואריכות ימים עד 120. לסבא עזרא וגם לסבתא דליה. ומכאן גבירותיי ורבותיי, הוא הנר השלישי עם מחיאות הכפיים שלכם, אני מתכבד להזמין את דני ואירנה, תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה. אמא
היי, תמונה, תמונה, תמונה. ומכאן חברים וחברות מדלגים לנר הבא, והוא הנר הרביעי. אני מתכבד להזמין מין לו את הדודים, שרה ומנש. תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה. כפיים למנש ולשרה, הדודים שהם תרחו וחלק מן האירוע דאגו לו. אוקיי, ומכאן חברים וחברות, הנר הבא הוא הנר החמישי, ועם מחיאות הכפיים שלכם אני מתכבד להזמין את אנסל ורונית. תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה. ומכאן חברים וחברות מדלגים לנר השישי, ועם מחיאות הכפיים שלכם אני מתכבד להזמין את מירי וחיים. תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה. אולי מחיאות כפיים גם למירי, גם לחיים. חברים וחברות, הנר הבא הוא הנר השביעי, ועם מחיאות הכפיים שלכם אני מתכבד להזמין את ג'ודי וגדעון. תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה! מחיאות כפיים גם לג'ודי, גם לגדעון. ומכאן חברים וחברות, אנחנו מכאן רוצים לעבור לבנות הדודות, אנחנו רוצים מכאן לעבור לעינב ומירב. תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה. הפעם שנייה למירב. You
ומכאן חברים וחברות, הנר הבא הוא הנר התשיעים. אני רוצה להזמין את ניר, את רון, את עומר, את אסיף ואת נריה. תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה, כולם ללא יוצא מן הכלל. משפחה. ומכאן חברים וחברות, הנר הבא הוא הנר העשירי. אני מתכבד להזמין את קרן, את ליאור, את עינת, את חן, את שיר, את גל, את עדי ואת אליה. תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה. כפיים דורתי נציגי המשפחה. אוקיי חברים וחברות, יש לנו כאן את עינת. עינת רוצה להגיד גם ברכה קטנה, בבקשה. לרועי ושלי, אנחנו משפחה, החברים הידידים, ואותם הילדים שאליכם מתגעגעים, שאליכם חושבים, ושלארץ אתם באים, אנו מתרגשים ומאושרים. באנו היום להשתתף בשמחתכם, לחגוג את חגיכם, ולהיות איתכם ברגע החשוב בחייכם, ולהעניק לכם מזכרת קטנה מאיתנו, כדי שלא תשכחו אותנו. אנו רוצים ביום מיוחד זה להקדיש לכם את המעט שנוכל לעשות ולברך אתכם בהרבה מזל בכל מה שתרצו, בריאות שתהיו בריאים לנצח נצחים, אושר שכל חלומותיכם יתגשמו, ידידות שתכירו יותר ויותר אנשים, הצלחה שתצליחו בכל מעשה ידיכם, עליות שבדרך חייכם יהיו הרבה התקדמויות בחיים, שמחות שניפגש רק בשמחות ואירועים, חום ואהבה, העריכו וכבדו את אחד את השני. ובין כל היתר, תנו גם חיבוק גדול ורחב מן הלב. אתם שגרים באטלנטה, בארצות הברית, ואנחנו כאן בישראל, שבימים אלו ממש נלחמים נגד הטרור בעולם, והמצב לא כל כך רגוע, והמרחק שאינו ארוך ועצום. משום כך, איננו רואים אתכם לעתים קרובות, אלא לעתים די רחוקות. ובכל פעם ופעם, אתם משתנים, גדלים, מתפתחים ומתבגרים. אך הפעם, אינכם הגעתם למצוות. אינכם כבר אותם ילד וילדה, אלא נער ונערה. אנו רוצים לברך אתכם לקראת השנה החדשה, שנדע להאמין ולחתור, שנדע ללמוד, ותמיד להיות בדרך ולא בשפה. שנראה בתשובה כאות וסימן לשאלה הבאה. שנדע שאנחנו החלק ולא השלם, ושביחד ניצור מה שאין. קחו עצה אישית, חייכו תמיד חיוך רחב ועליז, גם כשהמצב לא תמיד מזהיר. אנו רוצים לברך את הסבים והסבתות, עזרא, דליה, יהודה ויוחה. אנו רוצים להודות גם להורים התומכים, העוזרים ולפעמים גם סובלים. אבל תמיד תמיד אוהבים. אתי ודני, אוהבים אנחנו אחיינים. ובנוסף גם להודות לדודים והדדות, הרצל, גדעון, דני, שרה ומירי. נאהב אתכם לעד ובכל מצב ניתן גם יד. קרן, ניר, ליאור, ענת, עומר, רון, חן, שיר, גל, עדי, אסיף, אליה ונריה. אוקיי, תודה רבה לעינת על הברכה. הנר הבא, גבירותיי ורבותיי,
הוא נר מאוד מיוחד. אנחנו רוצים להזמין ממלוא, אלה שתרחו, אלה שהזיעו ובסך הכל מה רוצים, שהערב הזה יהיה ערב יפה, ערב מענה וערב מוצלח. עם מחיאות הכפיים שלכם, אני מתכבד להזמין את ההורים, את אתי ודני, תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה. תודה רבה לדני. ולנר הבא, גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד להזמין ממלוא את קלת הערב, וקוראים לה שלי, ואני לא שומע את מחיאות הכפיים. תנו לה מחיאות כפיים, בבקשה. תודה רבה לשלי. אני לא שומע מחיאות כפיים. בלי מוזיקה אפשר לשמוע מחיאות כפיים? ומכאן חברים וחברות, הנר הבא הוא הנר האחרון, ועם מחיאות הכפיים שלכם, אני מתכבד להזמין את כוכב הערב, והוא חתן בר המצווה. תנו לו מחיאות כפיים לרועי, כולם ללא יוצא מן הכלל, בבקשה. אוקיי, חברים וחברות, עוד דקה של שקט. אנחנו נעביר את המיקרופון לרועי. רועי, בבקשה. רועי ושלי. שלום וערב טוב לכולם. ערב טוב לאורחינו היקרים, לסבא וסבתא, לבדים, לבני דדים ולחברים. את חלק מכם אנחנו פוגשים בפעם הראשונה. תודה שבאתם לשמוח איתנו במסיבת בני המצווה. נסעתם 100 קילומטר או 10 או רק אחד, ואנחנו טסנו 10,000 מייל ביום אחד. למרות שאנחנו גרים בארצות הברית, רחוק מכם, ליבנו בישראל, והיה חשוב לנו לחגוג הערב יחד איתכם. תודה על האירוח, על החמימות וקבלת הפנים. זה כיף להיות בקרב משפחה וחברים. לסבתא יוחה וסבא יהודה, לסבתא דליה וסבא עזרא, אתם נותנים לנו להרגיש כמו בבית, באמת תודה. טוב שאתם פה איתנו בחגיגת בני המצווה. אנו מאחלים לכם חיים טובים וארוכים, בריאות והרבה הרבה שמחה. לאבא ואמא, מה נאמר ומה נגיד? אתם חושבים עלינו ודואגים לנו תמיד. גידלתם אותנו להיות מי שאנחנו עכשיו, וכל מה שעשיתם זה לא היה לשם. השנה אנו עוברים מילדות לבגרות. מוכנים אנחנו לשאת באחריות. וכמו שאנחנו מכירים את עצמנו, נעשה הכל כדי שתהיו גאים בנו. אז תודה שהקשבתם ומספיק עם הדיבורים. נמשיך בשמחה, התחילו בריקודים. Hola, ¿cómo?
כבוד לכל הילדים, אבל רק בבקשה לשבת, לשבת, לשבת חברים וחברות. אנחנו מכאן אורחים יקרים. דני, לאן אתה בורח לי? לאן אתה בורח? אנחנו מכאן רוצים להזמין את דני עם שלי ואת האמא אתי עם רועי לריקוד סלו סולו. תנו להם מחיאות כפיים, בבקשה. ערב טוב גבירותיי ורבותיי, עוד חברים, עוד אורחים, עוד זוגות, כולם מוזמנים, בבקשה. Tell me that you love me. עוד חברים, עוד אנשי משפחה, כולם מוזמנים, לא להתבייש. I wanna make you see just what I was. Show you the loneliness and what it does. You walked into my life to stop my tears. Everything's easy now. Tell me that you love me. In a world without you, without you, I'm always stronger. All I need is your love to make me stronger. Bye.
next number, I'd like to return to the classics. Perhaps the most famous classic in all the world of music. אני עדיין לא רואה את הידיים למעלה גבוה, גבוה! בתיבת הדואר מחכים לי מכתבים נערות כותבות לי סיפורים כל כך יפים שולחות תמונה, בתמונה הן צוחקות חותמות אותה בנשיקות יש אחת נועזת ישירה ועניינית ואחרת מתוקה צנועה וביישנית חבית בהן כולן יפות ומצימות רק מכתבים וחלומות עם החיוך שלך שווה מיליונות דולר את ביקי פעמים בלילה אני סתם יושב לבד מסתגר לי ושוקע במכתב אחד אל המבט שבתמונה אני נשחק ומנשק לעלה אם זו את כותבת אז בטוח שתראי שאותך נשארתי כשהייתי לבדי את לא יודעת שאני בך מאוהב מחכה לעוד מכתב עם החיוך שלך שווה מיליון דולר את בקיבול שלחי אותו אליי בתואר אם את רוצה לכבוש אותי ולהפתיע את יכולה לבוא אליי
לא רוצה אותך כאן בדירה. כל מה שהיה בינינו אמש התהפך להיות פתאום נורא. אני חשבתי שיהיה גן עדן, אתה חשבת שתפסת גל, וצריך לקשור אותך בחבל, אחרת אתה לא נאמן בכלל. היית לנו אהבה צרה, אבל אתה הפכת לצרה. יאללה לך הביתה מוטי, שלום ותודה, ואל תתקשר אליי, אני לא עונה. אם תקרא לי מלמטה נקרא למשטרה, אז תשיג לך חיים כי אין לך ברירה. שבוע הבא מלבאס אותי, אתה עשית תואר כמו פרוק שאין לו עבודה. את הלב שלי נתתי כמו ניתוח, ואתה דחית את ההשתלה. ואם שנינו נדבר פתוח, אז לך אין זכות לומר מילה. יאללה לך הביתה מוטי, שלום ותודה, ואל תתקשר אליי, אני לא עונה. אם תקרא לי מלמטה נקרא למשטרה, אז תציג לך. אוקיי חברים וחברות, לקטע הבא אני צריך את האבא, דני, דני, דני למרכז בבקשה, דני למרכז, תנו לו מחיאות כפיים.
אוקיי, גבירותיים ורבותיים, תנו לעצמכם מחיאות כפיים כי אתם קהל משגע ויש לכם יופי של מצב רוח. מגישים לכם את הבשרים החמים ולומר חנה דקל, שיהיה לכם בתיאבון. גבירותיים ורבותיי, אלה שעדיין אוכלים נאמר להם בתיאבון, אנחנו מכאן רוצים להזמין את ההורים, כולם ללא יוצאים לכלל, אל מרכז הרחבה לטנגו, בבקשה. עוד חברים, כולם מוזמנים, טנגו.
salamandre. L'amour est merveilleux et renaît de ses cendres comme l'oiseau de feu. Nul ne peut le contraindre pour lui donner la vie, et rien ne peut l'éteindre sinon l'eau de l'oubli. L'amour c'est pour rien, tu ne peux pas le vendre. L'amour c'est pour rien, tu ne peux l'acheter. Quand ton corps se réveille, tu te mets à trembler. Mais si ton cœur s'éveille, tu te mets à rêver. Tu rêves d'un échange avec un autre aveu, car ces frissons étranges ne vivent que par deux. L'amour c'est pour rien, tu ne peux pas le vendre. L'amour c'est pour rien, tu ne peux l'acheter. L'amour c'est l'espérance, sans raison et sans loi. L'amour comme la chance ne se mérite pas. Il y a sur terre un être qui t'aime à la folie, sans même te connaître, prêt à donner sa vie. L'amour c'est pour rien, tu ne peux pas le prendre. L'amour c'est pour rien, mais tu peux le donner. L'amour c'est pour rien, l'amour c'est pour rien.
אוקיי, חברים וחברות, לקטע הבא אני רוצה להזמין את שרה ומנש. השיר הבא לכבודכם, בבקשה, אתם מוזמנים, דאגתם לכל האירוע הזה. בואו נרים ידיים למעלה גבוה ו... אוקיי, חוזרים למצב רוח. איפה שרה? מזל טוב לכבוד יום ההולדת. והנה מבוק יפולה, יחתונה קציסקלה. והנה מבוק המיגני, הסתברו מבלה. כני מקססיקוניס, סרוטי מוסקרוניס. גלי אבטוניה לא זוכת אסקפ סידרלי. סתמתן שפרוקליס, אבו זו קסריס כסי. פוס דבוריטי פוטלו. Μαγαπάς, τότε πολλά μη ζητάς. Ο ερωτάς μας κρύφος πρέπει να μείνει. Για λάμα από αθήτη έχεις κάνει αλήτη. Θα μου βάλεις φωτιά, γι' αυτό κάτσε καλά. Θα μου κλείσεις το σπίτι, έχεις κάνει αλήτη. Θα μου βάλεις φωτιά, γι' αυτό κάτσε καλά. אני רציתי פשוט לא לתת נשיקה ואת חשבת שאני כזה בחור רציני רק נשיקה אחת ממך רציתי הלך סיפר בשכונה שוב נשתה לחיים עד עלות האור לא נפסיק להשאיר לרקוד לשמוח עם כולם פום פם פום פם פררם פום פם פום פם פררם פום פם פום פם פררם פום פם פררם
האם תתני לי עוד אהבה?
רוקדת בך, כולם שולחים מבט, איך אפשר להתעלם, את משגעת. את כולם את מסובבת בתנועה קטנה אחת, איך לשבור לבבות את יודעת. הכל זוהר כל כך, אל גופך עוד ליטוף את שולחת. איך בקצב את שולטת, הריקוד הזה שאלה, גם הבת אל העיניי לא שולחת. ואני שחולם אחריי, משתוקק לחיוך משפתיי, ואת בשלך עוד רוקדת, במבט נשימה. לא כפיים לגבי, ידיים למעלה גבוה. כל הלילה זה רק איתה,
מחיאות כפיים גם לשלי, גם לרועי. את מסובבת אותי,
דני מוכן, דני? אוקיי, נבקש מול המלך על הדקל בבקשה לקבות לנו את האורות. אנחנו מכאן רוצים לעבור קצת לחברה הצעירים עם רמי גולדה עם מוזיקה טובה, בבקשה. אני לא רואה את הידיים למעלה גבוה עם רמי גולדה
אוקיי, חברים וחברות, מיד למי אומרים תודה רבה? תודה מיוחדת לולומך הנדקל. עוד תודה מיוחדת. לשלווה מנהל האירועים. ואייל, צוות המלצרים. עוד תודה מיוחדת גם לאנשי הווידאו, סטודיו סטייל. אנוכי איתכם אריק ממפו. עשו לכם מזירות ושניפגש רק בשמחות. דודו, בבקשה, יש לנו כאן את דני אבא שרוצה להגיד כמה מילים. אני רוצה להודות לכל המשפחה, לכל החבר'ה שעזרו לנו פה להרים את האירוע הזה, ובמיוחד לאתי ולילדים, לבעלי השמחה, לכל האחים והאחיות שלי, כל הבני משפחות שלהם, ובאמת גם האנשים שעזרו לנו פה באולם עצמו. ואני רוצה להגיד תודה לדני מסטודיו סטייל ושלווה מחנה דקל, באמת, ולרמי, ותודה רבה גם לידידנו אריק במבו על כל הערב המוצלח הזה. תודה. קודם כל, שלוש פעמים כיפה מגיע לשלי ולרועי. כיפה! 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 אז תודה רבה לכל החברים, עשו לכם בזהירות ושנפגש כל הזמן רק בשמחות, חברים. לנצח נשאר.